בזמן מסע הדילוגים של מזכיר המדינה קרי לקידום הסכם, חברו מספר ארגוני שלום והחליטו כי זה בדיוק הזמן להחזיר את התהליך המדיני לרחוב, ולא להפקירו למתנגדים מימין. בצמתים המרכזיים בתל אביב על אורך דרך נמיר לא נרשמה התעניינות גבוהה בחזון השלום שהפעילים ניסו לשווק בחינניות של אנדרדוג. המבצע עליהם זה של משל מיליון ידיים. מיליון ידיים לשלום, משהו הוא א-פוליטי, הוא רק אומר, אנחנו רוצים הסכם. נמאס לנו כבר מהסחבת, נמאס לנו מהשקרים, נמאס לנו ממריחת הזמן. אנחנו רוצים הסכם, אנחנו רוצים לבנות את החיים שלנו פה. ניני מרבה להביע דעתה בעניינים שעל סדר היום הציבורי. אך רבים מחבריה האמנים, שהיו אמורים להיות חוד החנית לעמדות ליברליות, נוטים שלא לנקוט עמדה לאחרונה. הבעיה היא לא של אמני ישראל. אמני ישראל כמו כולם צריכים להתפרנס, והם מפחדים שכל דעה שלהם תגבה מהם מחיר גבוה מדי. הבעיה היא של העם עצמו. העם הזה צריך לקדש ערכים, הוא צריך לקדש חוכמה, הוא צריך לקדש אומץ, ולא לנהור כנהר אחרי הטמטמת והרדידות. מעבר לצומת בארלוזרוב, התייצבו אנשי ימין עם אותו מספר משתתפים דליל, אבל עם הרבה יותר רעש ודגלים. ואומנם לא רק הרחוב רחוק מאוד מתמיכה בתהליך השלום, גם בהנהגה. יש אף שיגידו שאין מנהיגות אמיתית לשמאל הישראלי מאז מות המצביע האדום רבין ז"ל, ורדתו מבימת הפוליטיקה הישראלית יחד עם החתירה המדינית לשלום. אם כך נראית יריית הפתיחה בקמפיין השלום החוזר לצמתים, אז אולי גם לסבב הזה צפוי גורל הדומה לעשרות מקודמיו, והסתיים בכל ענות חלושה ללא התקדמות אמיתית. אני לא חושבת ש... היא ירדה מהבמה, אני חושבת שעדיין זו הכתובת, ואני מקווה שבבחירות הבאות נוכל להוכיח את זה.